אהלן, שמי חופית. אני אורית. אנחנו באנו לשתף אתכם בפרויקט שעשינו, שנקרא זאפה, קורס סיום שלנו, גרפיקה ותקשורת חזותית. בעצם זאפה הוא סוג של מחול בעדה המסורתית, בעדה התימנית. בעצם הריקוד הזה הוא מלווה את הקהלה בטקס החינה שלה. הפרויקט מייצג את האיזון שהאישה התימניה בדרך כלל מבצעת בשביל בין המסורת ולחיים המודרניים. היא מנסה לשמור על המסורת עצמה, שזה הריקודים, המנהגים, בכלל שמירת המצוות. לעומת החיים הטכנולוגיים, שהחיים הטכנולוגיים מאלצים אותנו הרבה פעמים למצוא איך לשלב את המסורת. הפרויקט בחרנו להציג שתי תמונות, את כף היד עטורה בחינה וקבוצה של נשים. שבעצם מייצג את כל התהליך שעברה מאז ועד היום. תודה לכם ולהתראות.